עד כמה שהיה קשה לו להודות בדבר, זד כעס על עצמו על כך שהוא לא חשב על הפרט השולי הזה. בהתחלה הכל עבד חלק. הוא ושני הנערים מצאו את גופתו החבוטה והמדממת של אלף באחד המסדרונות. אין לו מושג מה היה הנשק בו הפולש השתמש כדי להרוג אותו, אבל נראה שזה היה משהו כבד ביותר. אז הוא בחור אלים. הוא הסתיר את האושר שלו מפניהם של הנערים, שהיו עמומים ממה שהם ראו, צ'אק בכה כמובן, אבל כשהם הפנו לו את גבם, הוא לא היה יכול שלא לחייך. הוא הצליח. הפולש הרג את אלף, כשהוא מאמין שלמעשה הוא הורג את זד. הוא התנער מאיום מעצבן שהוא פחד ממנו כל כך הרבה. אבל פה התחילה הבעיה שלו. הפולש עדיין היה על הסיפון. הוא מסתתר איפשהו, אפילו זד לא יודע איפה, ולא יכול לעזוב. זד ראה במצלמות ההבטחה שהרכב הפרטי של הפולש עדיין היה מוצמד לסיפון הספינה, מסתתר בתוך המערה המלאכותית שמקיפה את הספינה שלהם, והיא הייתה למעשה עקב אכילס של התוכנית של זד. הוא תכנן את התוכנית הזו מהסיבה פשוטה שהוא לא ידע מה הפולש הזה מסוגל לעשות, ופחד להתעמת איתו באופן ישיר. בחלל עצמו הם לא היו מסוגלים להילחם בצורה נורמלית, ובתוך הספינה אין מספיק סלעים ואדמה בשביל שזד ישתמש ביכולת שלו. זו הסיבה שהוא תכנן שהפולש יעזוב בעצמו אחרי שהוא יהרוג את אלף. אבל פה נכנסת הצרה. הפולש לא יכול לעזוב כל עוד הסלע הענקי שמקיף את הספינה, שלמעשה יוצר מערה שמרחפת בחלל, עדיין שם. אבל זד לא מוכן להעלים אותו לזמן מה. זה שהוא פתח פתח קל דרכו הפולש הכניס את הרכב האישי שלו לחלל המערה, היה בעצמו סיכון. אם הוא יסיר את הסלע הענק בעוד הם שתים ברחבי החלל, הספינה שלהם תהיה גלויה לעיני כל. לא. עליו למצוא דרך להיפטר מהפולש באופן שלא יחשוף את המיקום שלהם לספינה שעוקבת אחריהם. אחרי זמן מה של מחשבה, בעוד הוא מסתכל על מסכי השליטה של הספינה, הוא הבחין בכך שהם מתקרבים לכוכב לכת כלשהו. הוא ניגש למקלדת ועמד להקליט את הפקודות לשינוי כיוון הנסיעה, אך אז נעצר. שוב, גלגלי השיניים במוחו החלו לעבוד, והוא התחיל לחשוב על תוכנית. ייקח להם, בקצב הנסיעה הנוכחי, כמה שעות טובות עד שינחתו על פני הכוכב. אם מדובר בכוכב לא מיושב, זה יהיה קל מאוד, אבל גם אם יש שם אנשים, לא תהיה לו בעיה למצוא אזור בלתי מיושב. הם צריכים לבלות רק זמן קצר על פני הכוכב, מספיק זמן בשביל לתת לפולש לעזוב אותם לנפשם. והתירוץ המושלם עלה בראשו של זד. לוויה. הוא מלבל וחייך. כמובן, מסורת עתיקת יומין של בני אדם, אותה, כמובן, זד הכיר מחייו האישיים. בה לוקחים את גופתו של אדם מת וקוברים מתחת לאדמה. איש מהאנשים שחיים על הספינה לא מכיר את המנהג מיד ראשונה, אבל לפחות חלק מהאנשים שמעו עליו בעבר. וזד זקן, אז אם הוא מכיר מנהג שאחרים לא מכירים, זה לא יפתיע אותם. התוכנית החדשה כבר נרקמה בראשו של זד. מתקרבים אל פני כוכב הלכת. כשנכנסים מספיק קרוב לאטמוספירה, הוא מסלק את הסלע הענק מעל פני החללית, ומכבה את המסכים שמראים חלל רגיל בחלונות הספינה. בעוד כל אנשי הספינה עוזבים אותה על מנת לנהל את טקס הלוויה, הפולש יראה הזדמנות לעזוב בלי שהם יראו אותו, ויעזוב אותם לנפשם. לאחר מכן הם חוזרים לספינה, וברגע שמתרחקים מהכוכב, הוא מחזיר את כוש הסלע להקיף את הספינה, בתקווה שהספינה שעוקבת אחריהם לא תבחין בקיומם בזמן הקצר הזה. זה אמור לעבוד. כן, זה יעבוד. הכל הולך לעבוד, הוא בטוח בזה. הוא נעמד, ומיד התחיל בהתארגנות. עליו להספיק להסביר על טקס הקבורה לאנשי הסיפון, בייחוד לצ'אק, שוודאי ישמח לקבור את סבא שלו באופן מסורתי, לפני שהם יגיעו לכוכב. הוא פנה אל האינטרקום שמופנה אל כל הספינה, ופתח בדברי הסבר. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.